מה קרה? זה גם צודק וגם חכויה. אתה לא יפול לנו איזה 100,000 כאלה. לא רוצה לזרוק את זה למים. זה נפל מהשמיים. איזה קטע. נפל מהשמיים ונדלק. איזה קטע. פתאום נפל ונדלק. וככה אליטון. למותי גם כן. איזה קטע. מה זה? פתאום נדלק. זה נפל מהשמיים. זה נפל, אתה לא מאמין לי? מה זה נפל מהשמיים? נפל מהשמיים. איזה קטע. וואלה, זה מתיח את הצדפים. בוא'נה, אולי זה יכול להיות אפר וולקני, אם נפל משהו, הגיע לפה. אולי זה משהו בוא'נה, אולי זה אפר וולקני, אתה יודע? יו, אתה לא מאמין, תראה איך הוא מטיח את הצדף. בוא'נה, איזה קטע? זה לא נפט, גוש נפט? לא יודע מה זה. יו, מה זה, תראה, איזה התחה יש לו. 180 מעלות. 180 מעלות זה. מה קרה? הקטע זה לא נגמר. זה נפל מהשמיים. מה זה? זה. האש. האש? כן, זה. כאן, באיסלנד בא לפה? לא, זה... תפס מטוס של טאוור. תפס מטוס. מה נשמע, יוסי, ראית את התמונה? עוד הרע. רגע, הוא גם לא ניתח, הוא נשאר פה, אחד. אל תיגע בו, תראה כמה זמן הוא נדלק, ככה נשאר.